ב9/6 אנחנו נוסעים לטפס את הסטלביו, טיפוס על הכביש הכי גבוה באירופה, בידיים. קולות שיש לי בעוד צועקים עליי, הם מקהלים אותי, די תפסיק. התעוררתי בבית חולים, לא עניין אותי השנים של האימונים, לא עניין אותי האולימפיאדה, לא עניין אותי כלום. אתה מגיע למקום אחד שמוזנקים 3,200 איש, 3,200 איש ונכה, אחד. המטרה היא להראות למי שרק רוצה, להראות שאפשר. קרוס קורנטי גוברט פרום ישראל, you are an Iron Man. אין לי מישהו קדימה, אלא זה אני עם עצמי. סע כבר, סע. אנחנו עושים סרט על המסע לטיפוס הסטלביו. אפילו אם רק נשמה אחת תשאב כוח מהסרט, הצלנו עולם ומלואו. הצטרפו אלינו כשותפים לדרך. עזרו לנו לעזור לאחרים.